בתחילת הסרטון הזה לא היה לי אנרגיה, אבל היא תבוא בהמשך, אני בטוח בכך. שלום, שמי אבא קריר, ואני אוהד של ביתר כבר שנה שלמה. אם תשימו לב, מאחוריי יש סמל של ביתר ירושלים, הוא נמצא שם שנה שלמה על הקיר, שנה שלמה. שכחתי שסיימתי את הקולה. זה, אגב, זה אייבול. אייבול. אם אתם תלכו לפאב ותזמינו קוקטייל, רוב הסיכויים שהוא יוגש לכם בכוס אייבול. את הכוס הזאת אני גנבתי במו ידיי מפאב. אני גנבתי כוס מפאב, ואני גאה בזה. רוב האנשים שגונבים דברים הם לא גאים בזה, אני גאה בזה. כי זה אומר שאני מגניב, אני קול. אני לא חנון, אני רק נראה חנון. אני גנבתי כוס מפאב. אני הייתי בפאב וגנבתי כוס. לא משנה, דיברנו על ביתר. אני כבר אוהד של ביתר שנה שלמה, ועכשיו בשנה הזאת, אגב, זה שנת 2008, וזכינו בדאבל, באליפות ובגביע, אבל באירופה לא הלך כל כך. חטפנו 5-0 מקבוצה פולנית אלמונית. מאוד התאכזבתי שלא הגענו לשלב הבתים באירופה, אבל לא נורא. שנה הבאה נזיין את הליגה שוב ונגיע גם לאירופה, אל תדאגו. אני חושב שאני האוהד הכי אשכנזי של ביתר ירושלים. אם יש מישהו שאוהד ביתר ירושלים ויותר אשכנזי ממני, אני אשמח אם הוא יפנה אליי. סתם, מה? סתם אשכנזי מסתם. אלך איזה חננה, חננה. מה שלא הבנתי, כאילו, בקשר לסלנג, חננה זה חנון, אבל זה גם החתיכת נזלת שתלועה לך מהנחיר. זה גם חננה, נכון? אז כאילו, מה זה אומר? חננה. איזה חננה? אם אני אומר את המילה חננה, מה עולה לכם בראש? עולה לכם חתיכת נזלת תלויה למישהו מאף? או איזה בן אדם אשכנזי עם משקפיים שמזיין את השכל בסרטון באינטרנט? בכל אופן, אני אבא קריר. אתם מוזמנים לחפש את השם אבא קריר באינטרנט, בגוגל או ביוטיוב. תמצאו מלא סרטונים שלי ותצפו בהם. יש גם סיפורים קצרים, אבל סיפורים קצרים זה הרבה עבודה להתחיל לקרוא למי שכוח. הרבה יותר קל פשוט לצפות בסרטון של 2-3 דקות, או כמו זה 3.5 דקות, ולצפות וליהנות. להתראות לכולם!